חופשה עם יוניק? הייתה לנו חופשה נהדרת, הופתענו לטובה בכל ההיבטים, הלוח זמנים היה נוח, איננו מאוד, הטיולים היו יפים, ארוחות הבוקר והערב היו נפלאות, ארוחות ישראליות. החדרים היו מהממים, אנשים במלון ממש נחמדים, קבוצה ממש ממש נחמדה, היה ממש כיף. אווירה טובה, צוות מושלם, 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 אדיב, נותני שירות ברמה מאוד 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 גבוהה. החדרים, סוף הדרך, טיול מענה, כיף, רוצים, יש לו טעם של עוד. אוכל מדהים, ברמה הכי גבוהה, בדרך כלל אנחנו במלונות ובאמת היה פה מושלם. אני, אשתי אמרה לי בוא נלך לטיול מאורגן, אני אמרתי לה בשום פנים ואופן לא. היום אני לוקח את הדברים בחזרה ואני הופתענו לטובה בכל הרמות, כל הכבוד לצוות יוניק, שמעון, גם לך כמובן, ומוטי וכל הצוות, פשוט עשיתם אווירה נעימה, תענוג, נהננו משבוע נפלא, חוזרים עם אנרגיות חיוביות לישראל.